שלום, שמי אלכס יונתנוב, בן 36, ואני יועץ כאן בחברת סקסס. רוצה לספר לכם על החברה שאני עובד בה, שהיא מוקפת, ממלא אנשים טובים, ערכיים, אנשים שרוצים לעזור, אנשים שעובדים כמקשה אחת בשביל לעזור ולתת את הידע שיש לנו כחברה עם שנים של ניסיון לכם לבעלי עסקים. רוצה לתת לכם טיפ לבעלי עסקים. החלטנו להקים עסק, אנחנו רוצים להצליח בעסק, אנחנו המנהלים של העסק ולא העובדים של העסק. אם אנחנו נשים לנו את זה כמטרה, שאנחנו המנהלים של העסק, אנחנו נגיע לשם. זה הטיפ שלי אליכם.